לחשוב שהיא קיימת, כי אתה לא יכול לדעת בסוף מוחלט שאתה קיים. אנחנו מסכימים? תסתכל על זה מבחוץ. עכשיו, מי אמר לנו, עכשיו, מה אמרתי עכשיו? עכשיו אמרתי דבר לוגי, דבר שכלי. כי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שבבחינה לוגית, שום דבר לא בטוח שהוא נכון, כי אולי זה לא נכון, אוקיי? ולכן, מבחינה לוגית, אם התודעה חושבת בצורה לוגית, פלוס לא מוכנה לחשוב שום דבר שהוא לא נכון באופן מוחלט, היא לא תוכל לחשוב על שום דבר. זה נכון? אם הבן אדם אומר, אני חושב בצורה לוגית, בצורה לוגית הוא מבין ששום דבר לא בטוח נכון, והוא אומר, אני מתחייב 100% ללכת עם האמת שלי עד הסוף, אז הוא לא יכול לחשוב על שום דבר. עכשיו, מה יקרה עם התודעה של הבן אדם תגיד, דבר. מה יקרה עם הבן אדם יגיד, אני רוצה לחשוב בלי שכל נגיד, הוא גם לא יכול לדעת שהוא קיים. אם אתה לא מפעיל את השכל, אתה יכול לדעת שאתה קיים? אם אתה לא מפעיל את השכל, אתה לא יכול לדעת שאתה... אין שניים. אתה בחור מתוחכם. מה אמרתי? אמרתי אם ואי אפשר. בסדר, אז מה אכפת לי אפשר לא אפשר? אמרתי אם לסבתא היו גלגלים. והיית מצליח להיות בלי שכל, ואין דבר כזה לשיטתך, אז מה זה משנה עכשיו אם זה אפשר או לא? זה לא נושא שיחה, רק באתי להסביר שאם לא יצויר ש... אם יש בין ורוד, זה יצויר שמה, סליחה. לא יצויר שבן אדם לא יפעיל את השכל שלו. אז הוא לא יכול לדעת שהוא קיים. לא, יש לי שאלה, אני לא שמעת עכשיו, של בן אדם, שאם בן אדם יעשה לחקור את המציאות עד הסוף, הוא לא יעמיד לשום דבר, אם אני צריך לחקור את הנזון הזה והוא לא יאמין לשום דבר, אז כי יכול לצאת איזה שאלה מחשבה. אני אסביר עוד פעם. כי כל הזמן הוא יחשוב דבר אחר, אז כי אני לא מחשבה... אני אסביר עוד פעם, זה פשוט, זה לא מורכב. בוא נסביר עוד פעם. מההתחלה נסביר עוד פעם. יש בכל בן אדם אפשרות להפעיל את השכל ואפשרות לא להפעיל את השכל. עכשיו, אתה לא יודע איך משתמשים באפשרות לא להפעיל את השכל, אוקיי? אז אל תשתמש. בוא נדבר בהיגיון. התודעה של הבן אדם קיימת. יש לו שכל. עכשיו, יש לו שכל, משמע, שיש לו אפשרות גם בלי שכל. אם יש לי שכל, זאת אומרת שאני יכול להיות גם בלי שכל. עכשיו, איך אפשר? אי אפשר. אבל בתיאוריה אפשר. עכשיו, אם התודעה לא מפעילה את השכל, וכל מה שאנחנו מדברים זה מצד השכל. אם התודעה, וכשבן אדם יהיה שם, אז הוא יבין בדיוק מה מדובר. אבל בוא נדבר עכשיו מצד ההיגיון. ואדם יכול להיות גם בלי תודעה? חכה. עכשיו, תקשיב. אם הבן אדם לא משתמש בשכל, הוא לא יודע שהוא קיים. זה הבנו? אם הוא לא משתמש בשכל, אתה שומע? הוא לא יודע להבדיל בין שלהם. זה אנחנו מסכימים. אם אתה לא משתמש בשכל, איך תבדיל? אין לדבר בכלל. לא, אולי יש. אולי? עכשיו. אבל איך יש? רגע, אולי. אם אתה לא משתמש בשכל, אז אתה יכול להגיד זה יש וזה אין, ולחשוב שזה נפגע. אבל זה לא מהשכל. לא, אתה יכול להגיד זה יש וזה אין ולא להבדיל ביניהם. ואתה יכול לדעת שאתה מדבר. ודאי צריך לי. אתה יכול לדעת שאתה מדבר במקום, כאילו. תמיד הרעיון, כאילו. אין. טוב, בוא נלך בפשוט, אם אתה בלי שכל בכלל, אתה לא מבדיל בין שניהם. זה אנחנו סגורים? נניח. לא, אני חושב לעצמך, אין כלום. נניח. עכשיו, אם אתה בשכל, שזה מה שהבן אדם בעצם נמצא, בשכל. עכשיו יש לנו שתי אפשרויות. או שאתה נמצא בשכל שלך עד הסוף, או שלא. עכשיו, אם אתה בשכל שלך לא עד הסוף, אתה אומר זה יש וזה אין. אבל אם אתה בשכל שלך הולך עד הסוף, אתה גם לא יודע להבדיל בין יש לאין. כי בשכל שלך עד הסוף, אתה מבין שזה לא בטוח ב-100% שזה ככה. ואז אתה עובר ללא יודע. אתה הבנת איך עוברים לאין שכל. אם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, תגיד, אני חייב להבין את זה 100%. מה יקרה לך בסוף? אתה לא תהיה בטוח. אבל אם תגיד, אבל אני חייב להבין את זה. אז איפה אתה מכניס את עצמך? לתוך הלא בטוח, לתוך הלא יודע. מה בעצם גרמת לעצמך? לעבור לאין שכל. כי אם אתה לא יודע שום דבר, איפה הגעת? לאין שכל. אני לא יודע אם זה שכל. נגיד לא יודע, זה שכל גדול. למה זה לא שכל? יש, אני לא יודע. בסדר. ויש, אתה כל כולך מפעים שאתה באמת לא יודע. זה חוויה של היגיע, ולא דיפור של היגיע, לא? יש.
יש בן אדם, עכשיו שהוא יושב על הכיסא, הוא אומר לי, כן, אם אני משתמש בשכל שלי עד הסוף, אני לא יודע. אבל הוא לא באמת אומר, אני עכשיו כל כולי משתמש בשכל עד הסוף. כי אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה עצמך נמצא בלא יודע. מה הבנת? הבנתי שבתהליך השכלי, אם אני נכת, אני לא הולכתי אף פעם איתו עד הסוף. אבל רק אז אני אגיע ל... אלא, לא יודע אם זה מצב שיקרא לא יודע. ככה פעם, סליחה, ככה פעם, בצבא או לתת שחוב שהלכת באיזה מסע או שרצת, ובסוף אתה כאילו נעלמת כאילו, הגוף שלך עובד, הכל עובד, ואתה איננו? כן, זה ביטוי שזה אולי. דוגמה. אבל תרכז, עוד פעם, עוד פעם, מה שאלת, מה שאלת? זה המון אמרת. רגע, מה שאלת? למה אתה מגדיר את הסטייל הזה כי לא יודע? לא יודע, אני לא יודע... מה זה לדעת? מה זה ידיעה? לא, אבל פה אני עובר את כל המסלול של השכל, אני חוצה אותו, עד בגלל לקצה ופורץ. כאילו אני חושב... תקשיב, מישהו צובט אותך. מישהו צובט אותך, נגיד. כן, אני יודע. כואב לך? כן. עכשיו, אם לא היית יודע שהוא צובט אותך, לא כואב לך, נכון? איך אתה יודע שהוא צובט אותך? כי כואב לך, אתה בסוף אתה יודע על זה. אם אני אומר לך, תקשיב, עכשיו מישהו צובט אותך, תזוז. אש שורפת אותך, תזוז, אתה זז? אתה אומר, מה אכפת לי? אני לא יודע על זה. נכון? אני אומר לך, לא, אבל אני שורפת אותך. אני לא יודע על זה. אין לי בעיה, אני לא יודע על זה, נכון? זאת אומרת, עכשיו, אם הייתה עכשיו באש, עכשיו תבוא אש ותשרוף אותך, אתה תזוז. למה? כי אתה יודע שהאש שורפת אותך. איך אתה יודע שהאש שורפת אותך? בשכל. אבל אם בשכל עצמו אתה תגיד, רגע, מי אמר שהיא שורפת? אולי היא לא שורפת? אולי אני אדמיין שהיא שורפת? אולי בשכל עצמו, תפעיל את השכל. אתה בסוף לא תדע שהיא שורפת אותך. אתה לא תדע שהיא שורפת, אתה גם לא תדע שהיא לא שורפת. בסוף, זה לא שאני לא מבדיל בין יש לאין, אני גם לא יודע אם זה יש או אין או רק יש או רק אין, אתה לא יודע שום דבר. זה לא אותו מצב כמו לא יודע לפני. לא, אני באתי להגיד שאם האש שורפת אותו, והוא בלא יודע, זה לא שהוא לא יודע שהיא שורפת אותו. הוא גם לא יודע שהיא לא שורפת אותו. זה? זה משהו. היא לא יודע שהיא שורפת, היא לא יודע שהיא לא שורפת. כן, כן, לא יודע כלום, לא יודע... לא, אבל אז יכול להיות שהוא יקום וילך, כי הוא חושב שהיא שורפת. אבל הוא לא יודע אם היא שורפת. לא, כאילו, זה לא שאני בסוף לא יודע, הוא גם בא... זה לא שאני לא יודע בשכל כאילו להפוך את זה כן או לא, אלא בכלל בפנים, בתחושה שאני לא קיים, כאילו. תקשיב, אתה הולך ברחוב, אתה בעצם בטוח במשהו. אתה בטוח שאתה קיים. נכון. תמיד אתה בטוח שאתה קיים. אם אתה תתבונן עמוק פנימה ותסתכל על המהות של עצמך, אם תתבונן פנימה ותסתכל על המהות של עצמך, תנסה להבין מי אני, ותסתכל עוד יותר עמוק ועוד יותר עמוק ועוד יותר עמוק, אתה לא תדע מי אתה. נכון. עכשיו, אבל לא, מה זאת אומרת לא תדע מי אתה? לא שתגיד אין לי מושג מי אני, אלא בקטע... אני לא יודע כלום, כאילו. בדיוק. מה להסתכל, מה לאחוז. בדיוק, לזה לא התכוונתי. התכוונתי שאם תסתכל, אם תדע במה לאחוז, ותסתכל עוד יותר פנימה, אז אתה לא תבין בכלל איך יכול להיות שאתה קיים. הרי לא יכול להיות שאני קיים. למה לא יכול להיות שאתה קיים? כי אם אתה תסתכל, כי אם אני קיים ומשהו קיים, והמהות היא אחת, אז גם לא יכול להיות שאני קיים בכלל. זה שיחית, אני חושב. שום את זה העניין שלו. אבל אם תחשוב על זה בשכל, בתודעה, תחשוב. כי כל המהות, כל מהות של כל דבר, כל מהות של כל צורה, זה אין. תקשיב, מישהו עכשיו צובט אותך. כן. אתה אומר לו, אני לא רוצה שתצבט אותי. נכון? עכשיו אני שואל אותך, מה זה אני לא רוצה שתצבט? מה זה אני לא רוצה שתצבט אותי? אז לצבט אנחנו מבינים מה זה. כן, כן. יד אנחנו מבינים מה זה. מבינים, אבל מה זה אני? בואי נגיד, מה יש לפני כן? מה זה אני בכלל? מה זה? אני? לפי מה שאני... זה משהו. זה משהו. הערכה עצמית שלנו? לא, שלי, כן, אבל מה זה אני? תסתכל פנימה. אם אתה תסתכל על האני שלך פנימה, הרי הכל מבוסס הרי על האני. נכון? אם תסתכל על האני פנימה, ותיכנס לתוכו פנימה, אתה תראה שאין הבדל בין מה שאני לבין מה שלא אני. זה אתה מסכים? בשכל שלך. אני מסתכל עליו? אני אומר לך שאני חלול. אין לי על מה להסתכל עליו בכלל. לא חלול, אני מסכים איתך. לא מצליח לתפוס אותו בכלל, אין לי איך לקבט אותו בכלל, רק יכול להגיד לך, אני. אני מבין מה אתה אומר, אתה אומר שאתה לא יכול לראות אותו, לא יכול לשמוע אותו, אבל אתה יודע שהוא קיים. אני גם למה אני לא יודע. בסדר, נכון, אבל אני אומר, אם תסתכל עוד יותר פנימה על התודעה שלך, אתה תראה שאין הפרדה בין מה שאני לבין מה שלא אני. כי זה שני דברים רק מודרים? לא, כי המקיף שלהם הוא אחד.
זה לא מוגדר. למה לא מוגדרים? אני איך מוגדר? אני מסתכל פנימה, אמרתי. כל דבר בעולם. אתה רואה את זה? כן. אתה רואה את זה? אם תנסה להבין מה זה עד הסוף, ומה זה עד הסוף, אתה תראה שהם באותו מקום, אז לא תוכל להבדיל ביניהם. מה לא ברור? שהם אותה מהות, לא שיש אותה מקום. להגיד שהם אותה מהות? לא, מה אותה מהות? כרגע הם באותו מקום, זה וזה כרגע באותו מקום. אז אם אתה מחובר בתודעה שלך למוחלט, לשורש הראשון, אם אתה אומר, אני לא אומר שום מילה, עד שאני לא מבין למה התכוונתי. מה יקרה לך? אתה לא תגיד כלום. למה? כי אם אתה תחקור עד למהות של הדבר, אתה תגיע לאין הגדרה. אז אם אין הגדרה, איך אתה יכול להגיד משהו? אתה הבנת את זה? כן, אבל אני... מה הבנת? אבל בסדר, אבל צריך לראות איזשהו מסלול מסוים. אני לא יכול להבין את זה, אני לא יודע... אני מבין שאם אני אראות את המסלול הזה, אז אני אגיע ל... אני אסביר לך מה המסלול. לאין הגדרה. אני אסביר לך מה המסלול. המקום הזה, לא יכול להגיד את זה אפילו. אני אסביר לך מה המסלול. עכשיו אתה נגיד רוצה לעבור דירה, נניח. יש לך איזו התלבטות כלשהי? יש לך התלבטות לעבוד בזה או בזה? עכשיו אתה צריך להפעיל את השכל שלך, לשאול, יש הבדל בין זה לזה, כן או לא? אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה לא תמצא הבדל בין מה שאתה לבין מה שלא אתה, ואז אתה, לא, אתה גם לא תמצא הבדל בין יש להם. תסתכלו, אני אסביר את זה עוד פעם שיהיה בצורה מובנית. מהצד שאתה אומר, אולי יש צד שאומר, אולי השכל טועה, אולי כל מה שאני חושב זה טעות. מהצד שאתה אומר, מהצד שבן אדם אומר לעצמו, אולי כל מה שאני חושב זה טעות, אין הבדל בין יש להם. זה אנחנו מסכימים? כן. אולי יש, אולי אין, לא יודע. מהצד שאולי השכל טועה לגמרי, אין שום הבדל. עכשיו, מהצד שהשכל צודק, אם אתה משתמש בו עד הסוף, אתה גם לא תמצא הבדל. אתה תמצא הבדל רק כשאתה משתמש בשכל שלך לא עד הסוף. זאת אומרת שאם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אתה בעצם לא יהיה הבדל בין, אין הבדל בין להשתמש בשכל עד הסוף לבין לא להשתמש בשכל בכלל. מסכים איתך. איך אתה יודע? כמו שאתה אומר, אני רוצה שיהיה טוב מוכלל. אתה באמת מסכים איתי? לא. אם היית רואה. אני צריך להבין. אולי. רגע, השכל זה האויב? לא, יא, מה אתה שומע? אני חושב שאלה... לא, אם אתה משתמש בשכל, הגעת. אם אתה משתמש בו עד הסוף, גם הגעת. תקשיב, יש לך שכל? נגיד. עכשיו, נגיד, יש לך... מה אתה רוצה? דבר אחד, מה אתה רוצה שאין לך? משהו אחד. לא משהו. אחד, תמציא. אהבתי, נו. דירה. יש לך דירה? לא. עכשיו, אולי יש לך ואתה לא יודע שיש לך? יכול להיות שיש לך ואתה לא יודע שיש לך? לא. אולי כן. אולי כן. עכשיו, איך אתה אומר? לא, אבל אני לא מיודע על זה. עכשיו, אם אתה בלי שכל, אם אין לך שכל, אם ניקח לך את השכל החוצה, תשתגע, אתה יכול להיות בטוח שאין לך דירה? לא. אתה יכול להיות בטוח שיש לך דירה? יכול להיות. לא. גם. אתה לא יכול להיות. מה? אם הוא ישתגע... יכול להיות, נכון, יכול להיות. יכול להיות לחשוב ש... אני תמיד להתנמל. עכשיו, אם לרגע אחד נוציא... אם לרגע אחד נוציא אותך מהשכל, בוא נניח שמה שהשכל שאומר לך, אתה לא סומך עליו יותר בכלל. אתה אומר, מה שהשכל אומר, לא סומך עליו. אתה יכול להיות בטוח במשהו? אתה יכול כן, יכול לא, אין שם כבר הגדרה. אני אומר, אתה אומר, אני לא סומך על השכל. מה זה אני אומר? מי זה אני זה שלא סומך על השכל? אני שלא סומך על השכל זה שכל. כאילו, מה אתה מדבר? אני לא מבין אותך. יש דברים שאני לא סומך על השכל. למזלנו הגדול, כשאתה מסביר את השאלה, אתה תמיד נותן עצמך את התשובה. שים לב, זה תמיד גם קבוע כזה. נגבי, תמיד אני אומר משהו, ואז זה לא מסתדר לך, ואז אתה בא לשאול, ואז אתה כבר קולט שכבר אמרת את התשובה. בכל זאת. ואז זה לא נעים לך, אז אתה מנסה לסובב קצת, אז תישאר שאלה. זה ניתוח מדהים. זה תמיד, זה תמיד. יפה, אני שמח שככה אתה רואה את השאלות שלי. אבל תבדוק, אחר כך יש תיעוד. לא, יש תיעוד. לא, הוא שואל. אבל אתה כבר אמרת, אתה מניח שאני זה השכל. אתה מניח שאני זה שווה שכל, ואתה אומר, אם אני שווה שכל, אז מה שאני יכול לומר, אני בלי שכל. אתה מניח, מי אמר שאני זה השכל? אולי יש אני שיש לו השכל... לא אכפת לי שתגדיר את אני. מי זה אני? אז אני... איש עוד פעם את השאלה. מי זה אני זה שאומר, תשמע, אז אם אני שכל, אז איך אני... מה זה אני הזה? מה זה? מהצד, יש כמה תשובות. מהצד של השכל, אתה זאת ישות שחובה... ותכף תשאל אותי מה זה ישות, מה זה חובה, בסדר? אני שמח שאתה מחייך. כן, תכף תשאל, כי אז אני אתן לך את התשובה השנייה. לא, בסדר.
עכשיו, מי זה אני? אני זה ישות. ישות. מה הפלא? שמצד אחד אתה מבין מה זה ישות, אתה מבין מה זה חובה, אבל שאתה לא באמת מבין מה זה. כאילו אתה מבין מה אתה אומר. אתה אומר, כן, זה ישות, זה ישנו. ישות, כן. הוא חובה, הוא מרגיש. הוא זה, כן. כן, אתה מבין, אתה כאילו מבין, אתה אפילו שאתה לחזור להסביר, אבל מה זה מושג? כן, זה הקטע, זה כל הקטע. אז יפה, זה השאלה, אם מי אתה גם זה, עכשיו תקשיב. אז מה זה אני? אני זה ישות שחובה, שיש משהו שזה לא היא, שהיא קיימת ושיש משהו שלא היא. יש ישות, יש משהו שהוא ישנו. אז אולי זה משהו... שהוא מרגיש שהוא קיים והוא מרגיש שיש משהו שלא הוא, זאת אומרת שהוא חווה שהוא ישנו, שזה אני ואז יש לו אני. כי אם לא היה משהו שהוא לא אני, אז אין דבר כזה אני. עכשיו, תשאל אותי מה זה ישות, מה זה חושב, מה זה זה, מה זה זה, מה זה? תשובה? לא יודע. עכשיו, מה זאת אומרת? עכשיו, אני אמרתי שאני לא יודע. עכשיו, אתה יכול להגיד, אוקיי, הוא לא יודע, בוא נלך לשאול מישהו אחר. תשאל עוד ועוד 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 ועוד, ואז תגיד, הם לא יודעים, בסדר? כי כל מה שיתנו לך, תגיד, ומה זה זה? מה זה זה? תשאל. אני גם הגדרה נומירלית. הגדרה נומירלית, שכל תשובה שתקבל, אתה לא תגיד את התשובה, מתחפש את הפתרון שלה. מה שניסיתי לך? כמו במילון, אתה אומר, מה זה? אז בוא נצא את המילון ותחפש מה זה. ואז רק כשיש פה מילון שאני לא יודע, בוצעת המילון, אתה כאילו חופר לא תוכל מילון עושה ככה. בדיוק, יפה. כל הגדרה תלויה בגדרה. זה נקרא מושג הגדרה נומינלית. יפה. עכשיו, מה תסתכל? עכשיו אתה שואל אותי, ומה זה תודעה, ומה זה ישות, ומה זה מחשבה? אני חייב להבין, אוקיי? עכשיו, אם אתה תיקח כפרויקט חיים, אני עכשיו חייב להבין את זה. לא מוכן לבוא לפה לאליעד ולשאול אותו, ולהגיד, טוב, היה מעניין, ניסינו, למדנו. עכשיו בוא נמשיך את החיים כרגע, תגיד, לא, אני רוצה להבין מה זה אני, מה זה ישות, מה זה חושב, מה זה מחשבה, רוצה להבין. אם אתה תחליט שאתה הולך עם זה עד הסוף, אתה בסוף, מה יקרה לך? אתה לא תמצא את התשובה. זה השם. אתה תלחם. אבל תלחם, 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 תלחם עד הסוף, ואז נקפוץ כזה. רגע, רגע, ובסוף אתה לא תדע. עכשיו תסתכל. אם היינו מדברים עכשיו, יש תמציא מילה בסינית, צ'ן גואן. עכשיו, אם היינו עכשיו מנהלים דיון על צ'ן גואן, היית משתתף בו? לא. לא, נכון? אם עכשיו, ואם היינו אומרים משהו, לא היית יודע מה הם מדברים, אולי הם צוחקים עליי בכלל, נכון? עכשיו תסתכל למה, כי אתה באמת לא יודע מה זה צ'ן גואן בזה, אתה לא יכול להתייחס אליו, אתה לא יודע מה זה, נכון? אבל אם אתה תתבונן לתוך מה זה ישות, מה זה תודעה, תתבונן פנימה, אתה תבין מה זה תודעה, בדיוק כמו שאתה מבין מה זה צ'ן גואן, הבנת? ואז אתה לא יכול לחשוב על זה יותר, כי אתה לא מבין מה זה. ומה אני עושה את זה? אני והכל... אבל אז, רגע, אבל אז... אבל אתה עדיין מבין, אתה אומר, כן, אבל זה... כן, אני... פירושים וסיפורים. אבל לא, אז מה קורה? אז אני כאילו מקבל בערך את מה שאני יודע, ואם זה אני חי. נכון. אבל אם תיכנס עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק. אני נכנס, לא אומרים כלום. אז אתה לא תדע. אז אתה לא תדע. רגע, רגע, שנייה, שנייה. עכשיו, עכשיו. אבל אם אתה לא, אבל אם אתה באמת לא תדע, אם אתה באמת לא תדע... לא נחווה. מה זה באמת אתה לא תדע? אני לא מבין את זה. תסתכל, יש... אתה יודע מה זה צ'ן גואן? אתה יודע מה זה צ'ן גואן? אתה לא יודע. בסדר, לא, אתה עכשיו שתקל. עכשיו, כשאתה אומר למישהו, אני רוצה לאכול, אתה מבין מה אתה אומר, נכון? אני רוצה לאכול. נכון, עכשיו. אבל אם אתה היית באמת... מי זה אני? איך אני? בסדר, אותו שאלה. אבל אם אתה בכנות עם עצמך, היית אומר, סטופ. אני עכשיו רוצה להבין מה זה העני הזה. זה יגרום לך לא לדעת כלום. כי אי אפשר לדעת את המהות, כי במהות של ההגדרות יש לך כלום. אבל כשאתה תיכנס לתוך ההגדרות, אתה תגיע לכלום. אז אתה תדע כלום. וכשתדע כלום, אתה גם תחווה כלום, אתה לא תדע שאתה קיים. כי לפני ההגדרות, מה זה אני? זה משהו שהוא לא אני. ומה זה אני ולא אני? זה משהו שהוא לפני אני ולא אני. מה זה? לא יודע. אז אם אתה באמת תסתכל על זה, אז אתה לא תדע, אז האי ידיעה תמלא אותך. תבין אותי? תמלא אותי. אני לא יודע, כאילו יש ישות של אני, יש ישות של לא אני. עכשיו, אם הישות של האני תסתכל לתוך עצמה, לתוך מהותה, היא תגיע למקום שאין הבדל בין אני ללא אני. עכשיו, אבל אם הישות הזאת תסתכל פנימה לתוכה, היא בעצם תגלה את הלא יודע את ההבדל.
אתה בעצם תראה שאתה לא יודע שיש הבדל. אתה לא יודע, ולא רק שאתה לא יודע, אתה גם רואה שאין הבדל במהות. אבל אתה יודע שאתה לא יודע. לא, אני מבין, אני מבין, תקשיב, תקשיב. יש את המצב של אני, עכשיו אתה במצב של אני לא יודע. אני לא יודע, כאילו אני פה, סתם פנימה לא יודע, אבל אני עדיין פה. אבל זה בעצם סוג של שקר, רגע, בהגדרה זה סוג של שקר, כאילו, כי אתה אומר אני לא יודע, ואתה ממשיך לדבר על זה. זה ידיע. בדרך כלל, אתה כל כולך לא יודע, או אתה יודע קצת? מתי פעם האחרונה שדיברת על צ'אן גואן, ולא דיברת, נכון? כי אתה לא יודע מה זה. ומתי פעם האחרונה שדיברת על עצמך? כל הזמן. אבל אם אתה באמת לא יודע מה זה, למה אתה מדבר על עצמך? כי אני כן יודע מה זה, אני רק לא יודע עד הסוף. נכון? זאת אומרת, אני יודע מה זה, אני רק לא מבין את זה עד הסוף. אז אם תגיד, אני עושה לזה סוף, אני עכשיו רוצה עד הסוף להבין מה זה, זה יעלים לך את כל הידיעה שלך. ואז אתה תישאר, לא תדע בכלל מי אתה. ואז לא יהיה מישהו שיודע, שהוא גם יודע מי הוא, והוא גם מבין שהוא לא מבין עד הסוף. כשאתה אומר, אני לא יודע, אתה בעצם מתכוון להגיד, מה? אז זה לא שלא. אז לא יבוא שלום, לא יבוא שום דבר. נסתכל, זה בני האדם בעולם... בני האדם בעולם, כן, זה נכון בכל דבר. בן אדם בעולם אומרים לו, למה אתה חי? הוא אומר, תראה, אני לא יודע למה אני חי, אבל אני יודע שזה חשוב. כן, זה כולם. אני גם לא יודע למה זה חשוב. אבל הוא אומר, אבל אני בתוכי מרגיש שזה חשוב. בסדר. הוא אומר, אני לא יודע למה, אבל אני מרגיש... עכשיו, כשאתה אומר, אני לא יודע מי אני, אתה מתכוון להגיד, תראה, אני יודע שאני קיים, אני יודע שמשהו פה יש, אבל אין לי מושג בדיוק מי. אתה נמצא על היודע והלא יודע. אתה מבין? שזה נקרא סוג של שקר. למה סוג של שקר? כי אתה מצד אחד אומר, אני יודע. כן. זאת שאתה אומר, אני לא יודע. אז תחליט, אתה יודע או לא יודע? אם אתה יודע, תן לי את התשובה. אם אתה לא יודע, איך אתה מדבר על זה? מבין? אם אתה תחליט, אחת ולתמיד אני עושה לזה סוף, תיכנס פנימה לתוכך, תבדוק מה זה אני, מה זה יש, יש, ישות, מה זה ישות, יש, אין, נכון? אם יש לנו יש, יש לנו את האין. מה זה יש, מה זה אין, אין הבדל ביניהם. רגע, יש הבדל, אז אם אין הבדל ביניהם, איך אני רואה שיש הבדל? אתה לא תדע, אתה לא מגיע לכלום. אבל כשאתה לא מגיע לכלום, אני גם יכול להנות מה אין כלום, אני יכול פתאום גילו לזה, תגיד, אתה יכול להגיד, אתה יודע כאילו כמו בועק הזה? אפשר להגיד במקום... למה אני בדילי? כי אני מנסה למצוא לו משאל. אני אגיד לך משהו שאני חושב על זה תוך כדי. ההתנסות שלי, אני לוקח את המשאל הזה מעולם המחשבים, יש מה שנקרא סרוויסים, או איך זה נקרא, או... תוכניות שירות. תוכניות שירות ככה ברקע, שאתה לא שם לבלים, ואתה שואל, ואתה שואל, ואתה נכון, וכאילו אני שואל אותך שם, אתה כן, כן, תמשיך כאילו, לחקור, תחקור, תחקור. אבל אתה יודע, אתה יודע, צריך לשים לב אליהם, צריך לשים לב אליהם. אתה כאילו עושה את הדברים שאתה שואל ואתה לא באמת שואל. כן, כן. אתה לא באמת שואל. אבל כי, נכון. אז תגיד, בזה שאני יודע שזה שולחן, אבל אני לא באמת יודע, אני שום דבר לא באמת יודע. אז איך אני יכול להגיד שאני יודע? אז כאילו, אם אתה אומר, אז לפעמים השלום כאילו, אני חושב שאתה אומר, איך אתה אומר שאתה יודע? למה אתה כאילו, הם מדבר בכלל? למה אתה שואל אותי? אם אתה שואל, אתה שואל אותי, אתה שואל אותי, אתה שואל אותי, אתה שואל אותי, אתה כאילו רצית, אני בכל מקום נקרא ואני מגיע לכלום. כל מה שאמרת עכשיו זה אני שואל אותך. אני שואל את עצמי. נכון. כשאני שואל אותך, אני שואל אותי. נכון, זה בדיוק מה שאני שואל. אני אומר כזה דבר. אתה יכול לחיות את החיים איך שאתה רוצה, אוקיי? אבל, וכל הטוב והרע, הם קיימים רק בעולם של היודע. אני יודע שזה ישנו, אני יודע שאני רוצה את זה או לא רוצה את זה, אני יודע שיש לי איזור אין לי את זה, ואז רע לי או טוב לי. אז או שאני מפחד מזה או שאני לא מפחד מזה או שמח וכו' וכו'. אבל אם אתה כנה עם עצמך, אתה לא באמת יודע שום דבר באופן מוחלט. אולי יש לי ואני לא יודע, אולי אין לי, אולי זה טוב לי, אולי זה לא טוב לי. אבל גם הפוך. אז זה מפרק אותך, מה? אבל גם הפוך. מה הפוך? אני לא באמת לא יודע, אני גם לא באמת כן יודע. זה עוד יותר טוב, נכון? שזה עוד יותר, זה לא שאני לא יודע אם שיש לי, אני גם לא יודע שאין לי, אני גם לא יודע זה, נכון? אז מה מגיעים? לא יודע, נכון? אבל בלא יודע זה, אין בעיה. אולי יש בעיה, אולי אין בעיה, יכול להוסיף את כל הבעיות. אם לא היית, תראה, אם בן אדם נמצא באי ידיעה, אז אם בן אדם נגיד לא יודע שום דבר, אז לכאורה, לא. אם אני לא יודע כלום, אז יכול להיות שאני לא יודע שאין לי סרטן.
אני לא יודע שאין שריפה. אני לא יודע שאין אריה. דיינו, יכול להיות שאני חושב שיש אריה, כי אני לא יודע שאין. אולי יש אריה, אבל אני לא יודע שאין. זה שאתה לא יודע שרודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך, נכון? נכון. כמו שכשאתה חושב שרודפים, זה לא אומר שרודפים. זה שאתה לא חושב שרודפים, זה לא...